רבותיי, תשימו לב, שואל המעיין גנים, אנחנו אומרים בכל יום שבת בקידוש, זכר ליציאת מצרים. שואל המעיין גנים, זכר ליציאת מצרים? מצרים לא יצא ממצרים, הוא תקוע שם עד עצם היום הזה. אז מה אתה אומר זכר ליציאת מצרים? היית צריך לומר זכר ליציאה ממצרים. לא זכר ליציאת מצרים, מצרים לא יצא משום מקום. נמצא שם במקום פרו, נמצא הסיסי. מה זה משנה? אבל זו אותו סחורה. אז מה זה זכר ליציאת מצרים? מה התשובה? התשובה היא אחת. אנחנו אומרים בליל הסדר על גאולתנו ועל בדות נפשנו. מה זה גאולתנו ובדות נפשנו? יש גאולת הגוף ויש בדות הנפש. זה שני דברים שונים. ואני אומר את זה בקצרה. ישנם אנשים במשפט שעבר בדורות האחרונים, ב-80 שנה האחרונים. המון אנשים יצאו מהשואה, אבל השואה לא יצאה מהם. לא יצאה מהם. ואני אומר לכם, אצלי בבית, אצל הוריי, זכרם לברכה, נוחם עדן, אבי זיכרונו לברכה, כל שבת דיבר על השואה. גם בשני וחמישי אם יצא לו. כל מקום שהזכירה השואה, הייתי פה, עשיתי שם, הלכתי עם לא, הלכתי, באתי, הלכתי, או, כל הזמן שואה. אמי עליה שלום, לא דיברה מעולם על השואה. פעם אחת בשנה, בליל תשעה באב, היינו יושבים סביבה, הייתה מספרת לנו סיפורים על השואה, וזה הכל, אף מילה לא. אף מילה. שישבנו אחרי שהם נפטרו, אמר לי אחי, אתה יודע מה ההבדל ביניהם? אבא, יצא מהשואה והשואה יצא ממנו. אמא יצא מהשואה, אבל היא לא יצא מהשואה. השואה נשארה אצלה עד עצם, עד יום מותה. עד יום מותה היא הייתה בשואה. יצא משם 30 קילו, פחות מ-30 קילו. הייתה הלכת למות. הלכה למות, אחותה התחננה. היא לא מתה, תנו לה אינורקסיה, היא לא קיבלה אוכל כמה ימים, זה לא מחלה. נתנו לה לאכול והיא נשארה חיה, הראיה שאני פה. פירוש הדבר שמה. שגם במצב הזה יש אחד שיצא מהשואה, אבל יצא ממנו. עם ישראל יצא ממצרים, שרו שיר כדי להתקדש חג. שרו שיר, עשו להם טיסה לארץ ישראל וחזרו, היה נחמד מאוד. אבל כל זמן שהמצרים חיים, אלה שעשו להם את הצרות, הם לא היו מסוגלים לשיר שירה שפרצה מתוך הלב שלהם. אז ישיר משה ובני ישראל. מתי זה יצא שהשירה פרצה החוצה? ויער ישראל את מצרים מת על שפת הים. שראו אותם מתים על הים, כל הנוקסים האלה, כל הלומי הקרב למיניהם, שהיו מטעם מצרים שלקחו להם את הילדים ושקעו אותם במת הבניין, עכשיו שהם קבורים כאן למטה. זה הישועה, כאן מגיעה הגאולה, זה הגאולה האמתית. עכשיו אפשר לומר שירה, שכל יהודי רואה את המצרי שעשה לו את הצרות, הצרי שלקח את הילד שלו ושיקע אותו במת הבניין. הרגל הזאת שנתנה לי ביתה, התקבל עכשיו את העונש שלה. כאן מרגוע, כאן עם ישראל שר לקדוש ברוך הוא. ולכן אנחנו חוזרים שבשירת הים ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ובני ישראל. שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה הגדול על שפת הים. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, השם ימלוך לעולם ועד. רבותיי, עכשיו נבין, למה אנחנו נקראים בשם עבריים? למה עבריים? כי ברגע שעברנו את הים, המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך. רגע המלכה של הקדוש ברוך הוא למלך היה הרגע הזה, והיה השם למלך על כל הארץ, שם המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך. זה השירה הגדולה, אומר המהר"ל. עד לא המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך. מתי המלכה? המתין הקדוש ברוך הוא מששת ימי בראשית להמלכה הזאת שאנחנו אומרים בכל יום שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה הגדול לשפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו השם ימלוך לעולם ועד.